שלומכם? טוב. נזכה לבשורות טובות לעם ישראל. אנחנו, ברוך השם, נמצאים בפרשת בחוקותיי. סוף ספר ויקרא. בעצם אחרי שעסקנו בסדרת פרשיות שהיא קשורה אל הקדושה בכל ההופעות שלה, קדושים תהיו, קדושת הכהנים, קדושת המועדים, שבת, קדושת הארץ, ואחרי שבכלל הספר כולו מתעסק עם מרחב של קודש, של קורבנות, באה הפרשה האחרונה, ובעצם אומרת לנו, תראו, זה לא היה המלצה. כלומר, הסיפור הזה שסיפרתי לכם, בספר הזה, שיש מרחבים כאלה שנקראים קדושה, הם מרחבים שאם אתם הולכים אליהם, אז העולם הוא ייראה אחד. אם אתם לא הולכים אליהם, אז הוא ייראה אחר. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמיכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה ועץ שדה ייתן פריו. והשיג לכם דשת בציר, בציר יציג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע ושתתם בטח בארצכם, וכו' וכו'. ואם לא תשמעו לי ולא תעשו את כל המצוות האלה, וכו'. מה החידוש בפרשה? גם צד שני. לא, צד שני זה... כאילו, מה, הקרים לא קדושים, אם לא תשמור על הקדושה. דיברנו על להיות קדושים, להיות קדושים, להיות קדושים. אוקיי. שזה לא רק מצד השכר והעונש? זה עונש דווקא, שזה לא עונש. זה שאלה. אבל מה מבחינתכם אתם חושבים שהפרשה הזו, מה לא הייתם יודעים, לא הייתה את הפרשה הזאת. זו פרשה, דרך אגב, מאוד יסודית. אנחנו אומרים אותה, את העיקרון שלה כל יום בקריאת שמע ובבאים שמוע. כלומר, יש פה איזשהו הנחת יסוד מאוד משמעותית. והשאלה אם יש בה חידוש, אין בה חידוש, איך אתם מתייחסים אליה, כן? אוקיי. אוקיי. תסביר. שיש להם קצת התגרה בפרשת טוב. מי אמר ש... יכול להיות ש... באופן כללי, אני אומר, אבל ביהדות, בסדר? הכוח העליון, בסדר? אומר דברים לעשרות. וככה נכון לי לא, ככה מוסרי לי לא, שבהכרח אם תנהג ככה ערך טוב, אם לא תנהג ככה... זה חידוש. אז אתה אומר שכר ועונש, זה חידוש. אני רק אומר את זה, ודאי, אני רק אומר את זה בלשון קצת אחרת. כי שכר ועונש זה כבר הסבר למה קראנו. מה שאנחנו, מה שכתוב בפרשה, זה שיש קשר בין ההתנהגות המוסרית והרוחנית שלנו, לבין העולם שסביבנו. לבין איך העולם מתנהג. זה חידוש עצום. יש קשר הדוק בין קיום הברית בינינו לבין השם יתברך, אם בחוקותיי תלכו, להתנהגות של המציאות שהיא לאו דווקא קשורה אלינו ישירות. המציאות, גם זאת שקשורה וגם זאת שלכאורה אולי לא קשורה, נתתי גשמיכם בעיתם, זו אמירה שהיא חידוש עצום. היא לכאורה כל מה שאנחנו גדלים עליו, אבל זה לא כזה פשוט. והשאלה היא איך נכון להבין את הקשר הזה בין ההתנהגות שלנו לבין ההתנהגות של העולם סביבנו. מה אופי היחסים? אם אדם עושה משהו, זה משפיע עליו, אנחנו יודעים, בצורה כזאת או אחרת. בסדר, גם לקשר את זה לתורה זה עוד שאלה. אבל קל וחומר להגיד שזה, שההשפעות פה הם כאלה, יש פה תלות מאוד בהירה
בין התנהגות האדם לבין התנהגות העולם, זה אמירה, אמירה. ובאמת, יש מדרש מאוד מעניין שמדבר, זה קשור קצת גם ללג בעומר, מעניין. קשור רבי שמעון יותר נכון מאשר ללג בעומר, אבל יש מדרש שאומר על הפסוק בישבתי חיה רעה מן הארץ וחרב לא תעבור בארצכם. רבי יהודה אומר מעבירה מן העולם. ורבי שמעון אומר, משביטן שלא יזיקו. קודם כל, יש פה מחלוקת. אני הולך דרך המחלוקת הזאת לנסות ביחד אתכם להבין את התלות או את הקשר בין ההתנהגות שלנו לבין המציאות. יש פה פסוק, וישבתי חיה רעה מן הארץ, ננסה להבין אותו. מה המשמעות? מה זה אומר שאם אנחנו נהיה לא תהיה חה? מה זה וישבתי חיה רעה? שתי פירושים. רבי יהודה אומר, מעבירה מן העולם. לא יהיו במרחב שלך, לא יהיו יותר חיות רעות. לא יהיו. לא יהיו פה עריות, לא יהיו תננים, לא יהיו נחשים, לא יהיו. כל מי שיכול להזיק לך לא יהיה. יעבירו אותו, יעבירו אותו למקום אחר, יעבירו אותו מן העולם, לא יהיה. רבי שמעון אומר, משביטן שלא יזיקו. לא שהם לא יהיו, אלא הם יהיו. אבל הם לא יזיקו. אמר רבי שמעון, מתי הוא שבחו של מקום? בזמן שאין מזיקין, או בזמן שיש מזיקין ואינן מזיקין? אמור שיש מזיקין ואינן מזיקין. וכן הוא אומר, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ופרה ודוב תרענה, שאישה יונק על חורפתן ועל מורה צפעוני, וכו'. מלמד שתינוק מישראל עתיד להיות מושיט את ידו לתוך גלגל האנוש הצפעוני, ומוציא מראה מתוך פיו. רבי שמעון. איזה רבי שמעון. הרמב"ן אומר כך, על דעת רבי יהודה שאמר מעבירה מן העולם, הוא כפשוטו שלא יבואו חיות רעות בארץ. כי בהיות הסבה וברבות הטובה והיות הערים מלאות אדם, לא תבואנה חיות ביישוב. הרמב"ן מסביר את רבי יהודה בצורה די טבעית. הוא בא ואומר, כאשר העולם מתיישב, באופן טבעי לא יהיו פה חיות, כמו שדרך אגב היה בארץ, לפני שהיו פה, הנמרים היו בעין גדי, ועוד הסתובבו פה נחשים בהרבה מקומות, אפילו שהגענו ליישוב גם פה בתחילה, היו הרבה עקרבים, יש עדיין, אבל הרבה פחות, כי היישוב מתרבה. זה מה שהרמב"ן מסביר את רבי יהודה. ועל דעת רבי שמעון, אומר הרמב"ן, שאמר משביטן שלא יזיקו, יאמר וישבתי רעת החיות מן הארץ. וישבתי רעת החיות מן הארץ, והוא הנכון, אומר הרמב"ן. טוב, הרמב"ן היה גם מקובל, אז סביר איך דעתו תיטה לשזה של רבי שמעון. כי תהיה ארץ ישראל בעת קיום מצוות כאשר היה העולם מתחילתו, קודם חטאו של האדם הראשון, איך חיה ורמס ממית אדם, וכמו שאמרו, אין ערוד ממית, אלא חטא ממית. כי לא היה טרף בחיות הרעות, רק בפני חטאו של האדם, כי נגזר עליו להיות טרף לשיניהם. וביותר ישראל על השלמות, תשבות רעת מן הגם, ויעמדו לטבע הראשון, שהוא שם בהם ביוציר דם. ועל כן אמר הכתוב, על ימי הגואל היוצא מגזע ישי, משיח, שישוב השלום לעולם, ויחדל הטרף וכל חיי רעה, וכאשר היה בטבעה מתחילה. פה אתם כבר מתחילים לראות שיש פה איזשהו כיוון להבין את הקשר בין ההתנהגות שלנו להתנהגות העולם. על פניו, רבי יהודה הולך בדרך שהיא מתכתבת עם שכר ועונש. בוא נגיד שיש שכר ועונש פשוט, אתה עושה כך, תקבל כך, ויש שכר ועונש יותר משוכלל, שזה מה? מה? תעשו שכלול לשכר ועונש הרגיל שאנחנו מכירים. אז איך תקראו לו? יפה, סיבה ותוצאה. לכאורה זה האמירה של רבי יהודה. האמירה הפשוטה היא,
חבר'ה, יש שכר ועונש, זה הקשר בין התנהגותכם להתנהגות העולם, ככה הקדוש ברוך הוא קבע במציאות, ואתם רוצים להיכנס יותר לעומק, אז זה לא סתם, יש סיבה ותוצאה. לא, אבל סיבה ותוצאה שאנחנו לא מבינים. או, אז מה שהסברנו פה לכאורה הוא מובן, אבל למה? חיה רעה, הוא הסביר. אני לא מבין למה אם אני לא שומר על השבת, אז זה יביא מלחמות, כאילו זה לא... נכון, א', אתה לא מבין את הקשר הישיר ביניהם, למרות שהוא אומר שאם תהיה התיישבות והתפתחות והתרחבות, אז עם אילה הדברים הרעים, נכון, אין, לא מובן הקשר ביניהם, וגם יותר מזה אני יכול להוסיף על השאלה שלך, שלא הקשר ביניהם לא מובן, גם מה הקשר, אפילו הכללי, בין התנהגות שלנו לגשם, כאילו, גשם זה לא קשור אם אנחנו פה, גשם זה משהו בשמיים, מה הקשר? מה, הגשם מרגיש שאתה היום בוקר חייכת למישהו? איך זה עובד? ופה אנחנו נפתחים למקום נוסף, שהוא אולי עיקר הדברים שאני רוצה כאילו לחבר אתכם בעזרת השם, לחבר יחד. וזה באמת ההבנה היותר פנימית לאיך העולם עובד, לפחות באופן כללי. ופה אני רוצה לקרוא לכם עבוד רבי נתן, שאומר כך, רבי יוסי הגלילי אומר, האמת היא שאת המדרש שאני עומד לקרוא לכם, קטן, לא ארוך, לא לגמרי מבין את כולו, הוא לא כזה מורכב, אבל אני לא צריך להבין בדיוק את המשל פה, אולי אתם תסבירו את זה, אבל יש שם איזשהו משפט שהוא העיקר שאני רוצה להעביר אותו. רבי יוסי הגלילי אומר, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בארץ, ברא באדם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בארץ, ברא באדם. משל למה הדבר דומה? לאחד שנטל את העץ ומבקש לצור צורות הרבה, ואין לו מקום לצור, ויש לו צער. אבל המצייר בארץ, מצייר והולך ומבדיל הרבה הרבה. אבל הקדוש ברוך הוא, יש שמו הגדול מבורך לעולם ולעולמי עולמים, בחוכמתו ובתבונתו, ברא את כל העולם כולו, וברא את השמיים ואת הארץ, העליונים ותחתונים. ויצר באדם כל מה שברא בעולמו. זה עבוד רבי נתן. אז את המשל אני לא לגמרי הבנתי, אתם הבנתם? אני אולי אחרי זה תסתכלו מי שיבין יסביר לי, לא, אבל הרעיון מאוד מובן. הרעיון הוא שהאדם הוא עולם קטן. כל מה שיש בעולם, יש באדם. שזו אמירה מהפכנית. היא כאילו מוכרת לנו כאדם הוא עץ השדה, או כל מיני אמירות, אבל בעומק היא ממש מהפכנית. אבל אם כל מה שיש בעולם יש באדם, זה מתחיל להיות מובן מה קורה כאן. כלומר, אם יש בך שמיים וארץ, גשם ומטר, חיה רעה, בתוכך, הכל יש, אז המערכת יכולה להתחיל להיות מובנת. כי אם זה כך, אם אתה תנהג באופן כזה, שהוא בחוקותיי, ואז תיצור הרמוניה והתאמה בין כל החלקים בתוך המערכת שלך, ונכון, יש פה הנחות יסוד שלשמור את חוקות השם זה ייצור איזושהי הרמוניה, נכון? אחרי זה ננסה לגעת גם בזה. אבל זה מאוד ברור, כי אם אתה בתוכך תהיה איזושהי שלמות, באופן טבעי גם תהיה. למה? כי יש קשר ביניכם. בן אדם כואב לו הראש. הולך למישהו שעושה לו רפלקסולוגיה ברגל. לוחץ לו על נקודות ברגל. או לא, תקשיב. מה? כן, דיקור או... יש ברגל, יש בכל מיני מקומות בגוף. כל תא בגוף, הוא כולל את כל התאים בגוף. יש טיפול דרך גלגל העין. לא, ברגל לוחץ לך על הנקודה, זה הכליה, פה זה הכליה. ברגל, מה זה הכליה? לא, זה הכליה. פה זה הראש, שזה לא הבדיחה, זה מדע.
מדע, אני לא יודע אם זה מדע שאפשר, זה יותר באלטרנטיבי, אבל זה לפחות טיפולים שעובדים. דיקור בוודאי עובד. מכירים את זה? היום, היום, איך זה עובד? מאוד פשוט. בכל כל איבר בגוף, כולל את כל איברי הגוף. במפת כף הרגל שלך, יש את כל הגוף שלך. ככה זה. זה לא סתם שיש לנו בכל ספירה את כל הספירות. אז זה חסד שבהוד. מה זה? מה נסגר? לא חסד, הוד. לא, לא, לא. יש חסד, יש גבורה, יש תפארת, יש נצח, יש הוד, יש יסוד, יש מלכות. אבל לא רק. בחסד, גם בו, יש חסד, יש גבורה, יש תפארת. יש גבורה שבחסד. יש הוד שבחסד. יש תפארת שבחסד. החסד עצמו מתחלק הוא גם. וגם הנצח, וגם כל אחד מתחלק לכולם. ואם תרצו לרדת ליותר רזולוציות, גם כל אחד שמתחלק לכולם, גם הוא מתחלק לכולם. עד אינסוף, כלומר כל, עד החלקיק הכי קטן. לצורך העניין, יש לנו ארבע עולמות, עולם העשייה, עולם היצירה, עולם הבריאה ועולם האצילות. בעולם העשייה מה יש? ארבע עולמות. בעולם העשייה שעה בעולמות. בעשייה עצמה, יש עשייה שהיא בחינה של עשייה, יש עשייה שהיא בחינה של יצירה, יש עשייה שהיא בחינה של בריאה, ועשייה בחינה של... כן, יש. בכל חלק. זה מהפכני, אתם רק תבינו, זה מהפכני ממש. זה מהפכני מכמה סיבות. אבל קודם כל תבינו את העיקרון. העיקרון הוא שהאדם זה עולם קטן. אתה רוצה לתקן שם? אתה יכול לתקן שם. אבל אתה יכול גם לתקן פה. ודאי. כי זה אותו, אני לוחץ לך על הזה וזה עובד. הראש פה, איך זה עובד? זה עובד כי יש קשר בין המערכות. קשר דרך אגב לא קל. קשר הדוק. יש קשר ממש. כן, הארי מביא את זה, כל אחד מארבעת העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כלול מכל חלקי אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. ולא זו בלבד, אלא אין לך כל ספירה וספירה שאין בה ארבע חלקי הביאה. כלומר, גם בספירות, בכל אחד יש את. יש לנו דרך קצת יותר מוגדרת להסביר כאילו למה יש קשר בין, כאילו, אני מבין שיש אולי דמיון בין העולם שבתוכי לעולם החיצוני, אבל זה שני עולם, כאילו... למה מסתכלים על זה בתור מראה? למה זה כמו גבובת וודו, כאילו, שזה קורה כאן, זה גם קורה בחוץ, משהו אחר. או שזה ככה, כאילו. הוא לא רק קבע שזה כך, הוא גם מה? מה? יותר מזה. הוא לא רק קבע שזה כך. שואל, רגע, מה? מה? יותר חזק מסידר. הוא ככה ברא את זה. הוא ככה ברא את זה. אתה שואל, תוכיח. בסדר, שאלה טובה. אבל קודם כל תבין, טוב, המדרש אומר, מדרש רבה, אם בחוקותיי תלכו, מדרש אומר, חוקים שבהם חקקתי את השמיים ואת הארץ, שנאמר אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. חוקים שבהם חקקתי את השמש ואת הירח, שנאמר כה אמר השם נותן שמש לאור, יומם חוקות ירח וכוכבים לאור לילה. אם בחוקותיי, חוקים שבהם חקקתי את הים, בשומו לים חוקו. חוקים שבהם חקקתי את החול, ששמתי חול גבול לים. חוקים שבהם חקקתי את התהום. כלומר, כל המציאות, הקדוש ברוך הוא ברא אותה, באותו אופן שהוא ברא גם את האדם, אותם חוקים. החוקים, אם בחוקותיי, זה חוקים שהמציאות נברא, כל המציאות, כולל האדם, הכל נברא באותו חוק. הכל נברא באותו חוק. אגב, יש מדרש שאומר, יוקרל אמר לי את זה, שהרב, הרב סבתא מאוד אוהב להזכיר אותו,
אם בחוקותיי, חוקות שלי, גם אני מתנהג כך. נכון, הרב מזכיר את זה הרבה. אז כאילו, חדש ברוך אומר על עצמו, גם אני, כמו שאני מבקר חולים, גם אתם תבקרו חולים. זה כבר אומר לכם שאולי זה לא רק על העולם, אלא יש בחינה של האדם שהוא גם ממש בצלם, בצלם דמות דוד, הוא ממש כדמות של מעלה, לא רק העולם, אלא זה עוד יותר פנימי מזה. חדש ברוך אומר, אני מקיים את החוקים האלה. עכשיו, במקום לשאול את השאלה, תוכיח שהיא שאלה טבעית. אבל הייתי רוצה שתנסו עם הזמן להבין את זה ולבדוק את זה. תבדקו את זה פשוט. זה דבר שניתן לבדוק אותו. כי אם יש הגבלות, אם יש הקבלות בין מרחבים, אז אתה יכול לבדוק אם אתה פועל בנקודה מסוימת, זה משפיע. זה לא מדע מדויק, אבל זה יכול להיות לא רחוק ממדע מדויק. לצורך העניין, אם יש לך ארבע מרחבים ואתה פועל בעולם העשייה, לצורך העניין, במרחב העשייה, אתה רוצה לשפר משהו, ויש כמה עולמות. נאמר, יש לך עולם של מחשבה, עולם של, נאמר, הרגשות, עולם של עשייה, עשית הגבלה, רצון, ותנסה, עכשיו אתה חזק במעשה. יש אדם שהכוח שלו יותר במעשה, יש אדם שהכוח שלו יותר בדיבור. זה יכול להקביל לעולם היצירה, הדיבור. יש אדם שהכוח שלו, אז תעשה, תבחר לעשות, לשנות המחשבה, תבחר לשנות הדיבור, תבחר את המעשה, תבחר משהו. ותבדוק האם עם הזמן זה מדביק את מה? את שאר המרחבים. יכול להיות דרך אגב שאתם תשמעו שמישהו, חבר שלכם יעשה איזשהו מעשה בעולם מסוים, ואתם לא חייבים בדווקא לעשות, לא צריכים בכל המרחבים. מספיק שאתה נוח לך, מתאים לך, נוגע בך, לעשות קרוב אליך, השער שלך הוא דרך מרחב מסוים, תעבוד שם. הוא יעשה השפעה על כל השער, די מהר, ממש די מהר. אבל זה כבר אני ירדתי לפרקטיקה. אני רוצה עוד לפני כן להתבונן איתכם שזו אמירה הזויה, יש לה משמעויות רבות לחשוב על זה, שהקשר בינינו לבין המציאות כעם, והקשר בינינו לבין המציאות גם כפרטים, הוא קשר הדוק, הוא קשר ממש הדוק. זה שבשנים האחרונות גילו שיש קשר בין נפש לגוף, כאילו, הרבה היום מחלות גופניות, אומרים שזה תוצאה של מצבי נפש, שזה לפני 50 שנה הייתה אומר את זה, אומר לך, תשמע, זה לא נורמלי, מה הקשר? הגוף לא יכול להיות חולה בגלל שעכשיו בן אדם לא מצב רוח. אין קשר ביניהם, אבל יש קשר ביניהם. זה פשוט, היום זה פשוט, זה לא בערך לא צריך לדון על זה. היום צריך לחדש שיש גם קשר בין הגשם לבין מצב הרוח שלנו. יכול להיות שעוד 20 שנה, יגידו, זה פשוט. שיש קשר בין זה שהאדם צמא למים, שהאומה צמאה למים, למים כגשם, למים כברכה, שהיא מבקשת, היא לא מפנה גב, היא מבקשת לכך שהמים יורדים. יש קשר ביניהם. תמיד בעם ישראל הסיפור הזה היה קשור מאוד, סיפור של הגשם, של הגשמיות, של הברכה, של ה... תמיד זה היה הסיפור שלנו. ככאלה שמייצגים את הקשר בעולם, מה שנקרא מייצגי הברית. כל העולם הוא בברית עם הקדוש ברוך הוא, לא רק עם ישראל. אבל עם ישראל הוא השחקן הראשי. הוא נושא הברית. ולכן אתה תראה עליו מאוד מהר מה הסיפור. אתה רוצה לראות מה הסיפור בעולם? תסתכל עליו, אתה תראה מה הסיפור בדיוק. כי הוא נציג. עליו, על הפרטים שבו. עכשיו, אני רוצה כאילו, עכשיו שתבינו, הרגל, כשאתה לוחץ על הרגל, על איזושהי נקודה ברגל, היא משפיעה על הראש, הרגל היא לא הראש.
היא הרגל. מה ההבדל אז? אז איך יכול להיות שיש בה גם את הראש? יש בה נקודה שהיא מייצגת את הראש. אבל אם תשאל, מה התפקיד של הרגל? להיות רגל. זה שיש בה נציגות כזאת, זה משמעותי מאוד, אבל היא רגל, היא לא הופכת להיות ראש בגלל זה. למה אני אומר את ההבחנות האלה? כי היום אנחנו נעים בהמון תנועות, אנחנו חיים בתרבות היום שהיא כל הזמן מחפשת את החלקים הייחודיים. כל אחד צריך לדעת מה הוא מיוחד, מה אני טוב, מה אני שונה, מה ייחודי בי. אז כל הדברים האלה הם נכונים, אבל תדע לך שעדיין כמה שאתה ייחודי ואתה באמת רגל או ראש או לב או יד, יש לך תפקיד משלך, אבל עדיין בתוך זה אתה שייך למה? לכל המרחב. כי יש לכם קשר הדוק ביניכם, ואתה נושא בתוכך, גם אם אתה רגל, אתה נושא בתוכך גם את הראש. אתה לא יכול להתעסק רק עם הייחודיות שלך. ואל תחשוב גם שאין ביניכם תקשורת. תגיד, בוא נה, הוא מהצד השמאלי של המפה, זה יד שמאל. לא יכול לתקשר איתו. אין בינינו שיח. בוא, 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 תרגע. גם ביד ימין יש חלקים של שמאל. יש חלקים. גם בימין יש חלקים של דין, לא רק בשמאל יש חלקים של דין. וגם בשמאל יש חלקים של חסד. יש לה תא שמייצג גם את היד הזאת. מה המשמעות? שהיא יכולה מה? לתקשר איתה. כי אם היא מזוהה כשמאל מובהק, או כימין מובהק, אין תקשורת. אין שום תקשורת. אבל יש הרבה תקשורת. יש איזה משמעויות רבות שכל חלק כולל הכל. גם בתנועת החיים שלנו. תחשבו על עצמכם כעולם קטן שנע פה במציאות. יש לנו דוץ לא עלינו בעזה. דברים שקורים, כואבים, קוראים את הלב. המחשבה הפשוטה שלנו מה היא? מה? אם יש דוץ, זה כנראה מגלה מצב. איזה מצב זה מגלה? מה? לא, אני אומר, אם יש לנו בצבא איזשהו לא עלינו, למרות שזה דברים שגם קורים בלי כל קשר לכלום, אבל אם אנחנו רוצים מה שנקרא לקחת את זה לתיקון, אז אנחנו באים ואומרים, לא עלינו, הדוץ הזה, הוא מספר את הסיפור של מה? מה? שלנו, של מה, מה הסיפור שלנו? איך? דוץ אחד גדול. יש משהו כזה, לא? עכשיו, זה נכון, אבל בואו תיקחו את זה עוד צעד, כי זה שאני אומר שיש דוץ בין שמאל לימין, זה עדיין לא משנה, לפחות לא אצל, אצלי. לצערי, שמאל וימין רבים, והנה הצבא שלנו גם וואלה משפיע עליו רוחנית, וגם שהחיילים מחוברים, אבל בכל זאת נציגים של העם, אז זה לא עלינו גם קורה. קחו את זה אלינו, מה תגידו? אוקיי, איך מה אמרת? אוקיי, יש דוץ בפנים. יש דוץ. אני יכול לזהות דוץ פנימי בתוכי? יש מצבים כאלה? בתוכי, ביני לבין רעייתי, ביני לבין ילדיי, ביני לבין החבר שלי. דוץ, איך זה יכול להתבטא? שהמערכות הן עובדות אחד כנגד השני. יש לך מערכת אחת שרוצה משהו מאוד, ויש לך מערכת שנייה שהיא לוחמת בה בתוכך. עכשיו, כך משהו יותר פשוט, כי זה להגיד בתוכנו, זה קצת יכול להיות, זה צריך איזושהי מודעות מאוד רחבה ומורכבת. תיקח משהו פשוט. אתה לומד בישיבה. נאמר, עכשיו אתה בישיבה, זה המרחב שאתה חי בו. ויש לך, נאמר לצורך העניין, מטרה משותפת. המטרה בישיבה היא, בעזרת השם של כל התלמידים, להתעלות. בסדר? לעבוד השם. תגידו איזה מטרה זה. לחזק את עם ישראל, ללמוד תורה. עכשיו, אם אתה בא לחדר, ואתה בשעה, הולך לישון בשעה 12, כי אתה סיימת בית מדרש, ואתה עושה עוד ספורט, ואתה
אתה עכשיו ב-12, והחבר שלך כבר ב-10 כבר הלך לישון, כי הוא לא יודע, קם לפנות בוקר. אם אתה מדליק את האור או עושה רעש, מה קרה פה? דוץ. למה? למה קרה דוץ? יפה, מה, איך זה פגע במטרה? מה? מה אכפה? זה קשור, זה הוא. מה זה קשור למטרה שלי? תשובה. אני גם בתוך אותי. גם, וגם פה, יש פה, יש לנו מטרה משותפת. בסוף יש לנו מטרה משותפת. לא מורכב. נכון, אבל קודם כל זה מאוד אם נדע לתרגם הרבה דברים שקורים בחוץ אלינו, אפילו אלינו מול חברינו, זה כבר דבר מטורף. כי אתה יכול לא להדליק את האור, ואתה תגיד, שמע, מצוות אהבת רק כמוך, שמע, חבר חשוב לי, אבל תחשוב על זה שיכול להיות שאתה מתקן פה במרחב הרבה יותר רחב. זה מעבר לסיפור שאתה אדם נחמד, או למדת מסילת שערים לפני והתחזקת, או חבר שלך חשוב לך, זה עשית פה, ההדהוד של מה שעשית הוא יותר רחב ממה שנראה לך בקטן. כי אתה פעלת פעולה שלקחה בחשבון שהמטרה שלנו היא משותפת, לא בגלל שאתה רק בגלל שאתה נחמד. יש לכם מטרה משותפת, אתם נעים לצד, אתם חלק מאותו עניין, ולכן אתה, או, זה אמירה. עכשיו, הדוגמה של החבר היא דוגמה, זה יכול להיפתח להרבה מקומות. עכשיו, זה יכול להיות גם בתוכך. יכול להיות בתוכך. שלצורך העניין, אתה רוצה ללמוד, ובשביל ללמוד, הגוף שלך זקוק למנוחה, דוגמה, סתם אתן דוגמה, ואתה לוחם בו. מתיש אותו, או לא מטפל בו, או לא מכבד אותו, ואז הוא לא יכול להיות כלי, למה? לרוח. לדוגמה, לפעמים יש בחינה כזאת של פת במלח תאכל, וזה לא על מנת להחריב את הגוף, זו אמירה שהיא תתמסר לרוח בתקופה מסוימת בחיים או בכלל, אבל עדיין אתה יכול ליצור החרבה בין גוף לנפש, בין גוף לרוח, בין חומר לרוח, אתה יכול ליצור דוץ ביניהם, אתה תהיה במלחמה מתמדת, תתיש אותך מאוד. עכשיו זו שאלה, כי הם במלחמה בלי כל קשר אליך, ללמוד לחבר ביניהם זה, האדם נמצא בכל מקרה במתח טבעי, זה לא סתם, החיים ככה עובדים, אם לא היה שמאל וימין לא הייתה תנועה בכלל. זה מחייב שככה יהיו החיים. מצד שני, התנועה יכולה להיות תנועה שהיא היא מתקדמת, רגל ועוד רגל זה מתקדם, והתנועה יכולה להיות תנועה שהיא תוקעת. שבמקום שרגל תקדם רגל, רגל שמה רגל לרגל. ואתה נופל. עכשיו, עוד פעם, זה נראה פשוט, אבל זה לא כזה פשוט. זה מה שרוצה לומר לכם, כלומר, זה מדהים להתנהל, להיות בתנועה כזאת, שאנחנו מבינים שיש קשר בינינו לבין המציאות, וזה, אני אומר לכם, זה חזק מאוד. זה חזק מאוד ברמה שאתה יכול די מהר להשפיע על מרחב בצורה שאתה לא מאמין. אתה בן אדם אחד, ויש אווירה מסוימת סביבך, אתה יכול להשפיע על כל בצורה לא תיאומן, במעשה קטן. פשוט. להתחיל לנוע, עכשיו, לזהות לכם מה עושים בכל שלב זה שאלה. לזהות איך כל המצוות קשורות לתיקון הזה זה עוד שאלה. בזה עוסק, עולם הפנימיות עוסק בזה כל הזמן. עד רמה של כל מצווה מתקנת איבר, ועד רמה של, בכל מיני רמות. אבל תנו בחלקים הכי פשוטים, הכי מוכרים לכם. תרצו לקדם משהו, תעשו בו צעד אחד. בדיבור, במעשה, במחשבה, ברצון, צעד אחד. הוא יתחיל להניע את כל הסביבה. אתה מזיז משהו,
כל החלקים יזוזו. למה? כי הם מחוברים. הם מחוברים. זה לא עובד בנפרד. זה לא עובד בנפרד. ולכן אם בחוקותיי תלכו, עכשיו כל הדיון הזה, אם בכלל יש דיון כאילו עם עם ישראל, עם הברית, אתם יודעים, הרי היו טענות עלינו כל הזמן שהברית יכולה להיות מוחלפת. אתם לא עמדתם בברית, אז הקדוש ברוך הוא החליף אתכם. קודם כל, הפסוקים בפרש אומרים הפחד שלנו שלא כך. שגם אם אפילו שאתם תהיו בין הגויים, ואפילו אין אפשרות כזאת. אבל חוץ מזה שהפסוקים אומרים בצורה ברורה שזה לא יכול להיות, ואף גם זאת, ביותם, בארץ עוד להם, זה גם לא רלוונטי למה שאנחנו אומרים פה. כי הברית היא לא תוצאה של שכר ועונש. תקשיבו, אתם תתנהגו איתי, אני אהיה איתכם בקשר, אם לא, אני מעיף אתכם. הרי הוא קבע במציאות שאנחנו, כבניו, כבני בכורי, מובילים את התנועה, לב באיברים של כל האומות. זה, אם אנחנו לא פועמים, אז המציאות לא פועמת. אי אפשר להחליף את זה. זה המציאות. אז כל המציאות תהיה בהידלדלות. ושאנחנו נתעורר, היא תתעורר. זה גם מה שהיה היסטורית, כן? זה גם מה שהיה... אבל זה לא יכול להיות אחרת. יכול לקרוא לכם קטע קצר שהרב מביא אותו. הוא אומר ככה. כל מה שעובר על האדם יחידי ועל נפשו, רב מביא בשמונה קבצים, מאורעותיו מיום התחלת יצירתו עד יגמרו בשכלולו, עליותיו והדרגותיו, חליפותיו ותמורותיו, הכל בגודל עבר ועובר על היצירה הגדולה, על כל העולמים. ומה שעבר ועובר על כל העולמים, עובר על כל אדם. מה שאמר הכל היום עובר על כל אדם. אמנם ישנם עניינים כאלה שהתפיסה הכללית מקדמת בהם, ומתוך ההזרחה של היצירה העולמית, מתוך מעשה בראשית, באים להכרת הנפשיות הפרטית. וישנם דברים כאלה שהתפיסה הפרטית מקדמת לבוא, ומהם מתפלש אור הידיעה על חוכמת עולמים. וישנם הרבה פרקים שהנחלים נפגשים זה בזה, ומלאים זה את זה, משלימים ומבארים זה את זה. הוא אומר דבר מדהים, הוא אומר, לפעמים, מכיוון שיש מה שנקרא השלכה בין שני העולמות, אז לפעמים, דווקא מהעולם החיצוני, הכללי, תהיה איזושהי הבנה, ואז העולם הפרטי של האדם ילמד משם, ולפעמים דווקא מתיקון הפרטי של האדם, העולם הכללי יתוקן. כלומר, זה יכול לבוא מפה ויכול לבוא מפה. ולפעמים הוא אומר, ישנם הרבה פרקים שהנחלים נפגשים זה בזה, כלומר, יש תיקון של העולם, ויש תיקון של האדם, ויש ביניהם איזשהו מפגש, וממלאים זה את זה, משלים ומבארים זה את זה. כך שהתנועה היא תנועה אחידה ומשותפת. יש קטע של הבעל שם טוב, שהוא שמע איזה בן אדם שלימד, פעם אחת היה הרב הבעל שם טוב, מוכיח לאדם אחד על מה שדיבר בקבלה ברבים. לימד קבלה ברבים. והשיב לו האיש, מפני מה מור גם כן דורש קבלה ברבים? הרי אומר לו, גם אתה מלמד. אמר לבעל שם טוב. כן, מה אתה אומר? גם אתה מלמד. השיב לו הרב, אני לומד את העולם שיבינו שבעולם הזה ובאדם גם כן שייכים כל הדברים שנאמרו בספר עץ חיים. ולא שאני נותן להבין את הרוחני שכתב בעץ חיים. אבל מור דורש כל הדברים ככתבן בספר עץ חיים. אם כן, אתה עושה מרוחניות, גשמיות.
שאין הפה יכול לדבר, למעלה בעולם הרוחני. דבר מדהים. עונה לו הבעל שם טוב, אתה יודע מה אני עושה? אני מחפש את כל מה שכתוב בעולם הפנימי, איפה אני מחפש אותו? במציאות. ואני אומר, ולמד את האדם לעשות התיקון במציאות. אבל אתה מה עושה? אתה מרצה את כל מה שכתוב בעולם הפנימי, ואתה מדבר אותו בעולם, אתה מדבר את העולם הרוחני הפנימי הזה, בלי כל קשר למציאות. ואתה מדבר אותו, אבל במציאות, אז אתה הופך אותו להיות גשמי. כי כל מה שארי דיבר, הוא דיבר שמה. אם אתה לא יודע למצוא את זה כאן, בעצם מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, תקשיב, אם עכשיו אנחנו נדבר גבוה, זה, אתה לא מותאם. אתה לא מותאם. הרעיון הוא בעצם לקחת את כל התיקונים הכי גבוהים, ולמצוא במציאות היומיומית הפשוטה, איך אתה מממש את זה, איך אתה מחייך אל החבר שלך, ואתה עושה בזה לשם ייחוד קודשה בריך הוא שכינתה. אני לא מדבר איתך עכשיו, השכינה, אבל הקודש ברוך הוא, אני מדבר איתך עכשיו, בוא, תחייך לחבר שלך, כן. תבקיע על עם ישראל, כן. זה המציאות, תזהה את זה כאן. זה כאן, הכל כאן. תזהה את הגבוה פה בארץ, ואז יהיה תיקון גדול. זה בעצם מה שהבעל שם טוב אומר, בהקשר של מה שאמרנו, שזה אותה תנועה שקיימת בתוכנו. לכן, ופה נהיה ככה לקראת סיכום, לכן אני הייתי מזמין אותנו לקחת את השיעור הזה ולנסות, עד כמה שצריכתי לנסות להצליח להעביר אותו, לנסות לראות איך אתם מזהים. אתן לכם דוגמה. אתן לכם עוד דוגמה. האדם משחק, אתה נמצא בשבת, אתה יושב משחק עם זה דוגמה שהרב דייה פה מביא בחוברת, אתה משחק עם האחים שלך הקטנים, בבית. משחק איתם. עכשיו, אתה יכול לשחק איתם בכמה רמות. אם אנחנו אומרים, עכשיו שאתה משחק איתם באיזה עולם אתה נמצא, הפשוט פשוט, עשייה. עכשיו, אם אנחנו אומרים שהעולמות הם נפרדים, אז דרך היחידה שלך, בשביל לעלות למעלה, זה מה לעשות? זה להפסיק לשחק איתם, ולא יודע. אבל אם אנחנו אומרים שבעולם העשייה יש עשייה עד העשייה, יש יצירה עד העשייה, יש בריאה עד העשייה, יש הצילות עד העשייה, אז אתה יכול את אותו משחק בעשייה לשחק אותו קצת אחרת. משחק ראשון שיהיה עשייה עד העשייה, זה יהיה משחק שמה המגמה שלו? למה אתה משחק עם האחים שלך? לא, קשר זה כבר גבוה, כדי לשחק זה עוד יותר גבוה. או, בייביסיטר. תשמע, ההורים רוצים לישון, תקעתי עם האחים, צריך להעביר את הזמן. זה כאילו עשייה, למה זה הכי נמוך? כי זה לא לשם הדבר. כי, תשמע, זה הישרדות. נתקעתי פה עם כמה אחים, צריך לראות איך פותרים את הבעיה. אני צריך להגיד איתם. זה הכי נמוך. זה יכול להיכנס פנימה. להיכנס פנימה. יש פה איזושהי אינטראקציה רגשית בינינו עכשיו. זה כבר משהו קצת רגשית, חברתית, זה קצת יותר גבוה. זה כבר לא נפש די נפש, זה כבר יהיה רוח בנפש. שאלות עוד דרגה, שכבר יהיה בינינו גם, אני מזהה שהאחים שלי, זה לא סתם שאני עושה עליהם בייביסיטר, זה לא סתם שקורה פה משהו בינינו חברתי רגשי, זה שיש לנו איזשהו קישור שהוא גם נשמתי. מה, זה לא סתם פה. שיש לנו קישור בנשמות. וואו. זה כבר לא רוח בנפש, אלא נשמה. נשמה של הנפש. יש אפשרות שהמשחק הזה עם האחים הוא לא רק יהיה הישרדות. בייביסיטר. הוא לא רק יהיה איזשהו מפגש חברתי רגשי מאוד נעים בינינו. הוא לא רק יהיה הבנה שיש לנו חיבור בנשמות, אלא אני אחווה בו נוכחות של חיים אחת
שפועמת בתוכנו, שהיא יותר גבוהה אפילו מזה שאנחנו נשמה, כי יש פה פעימה של חיים, זה כבר בא ממדרגה יותר גבוהה מהנשמה, זה כבר מדרגה של חיה. יש פעימת חיים שפועמת עכשיו דרכנו, ואנחנו היום מופיעים אותה במשחק. תראו איך המשחק, נשאר משחק, אבל הוא עלה, נכנסנו פנימה, באותו עולם עשייה, לכמה רמות. זה עולם אחר לחלוטין. זה עוד דוגמה, בכל הדוגמאות שנתנו, שיש כאילו בכל דבר את הכל, זה עוד דוגמה שיכולה להרים מציאות. ולכו, אם אתה יכול לשטוף כלים ככה, אתה יכול, הכל, יש, כל דבר שעושים אפשר לעשות אותו, אלא אם כן הוא עבירה, כן, שאתה ממילא המעשה הוא מעשה שמוריד, אבל כל מעשה לכאורה סתמי, יכול להיות בהרבה רמות. זה עוד דוגמה לכך שהרובד הוא לא נגמר, הוא אינסופי, כן. שמה? כן, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני לא רוצה להיכנס לזה. שמה, עבירה לשמה או כל מיני דברים כאלה? כן, אני לא יודע. הוא מביא פה בפרק הבא בהקשר של... אני לא רוצה להסתבך. אני הולך רגע על הפשוט. אני הולך על הפשוט מאוד. על הפשוט זה שאנחנו יכולים בכל מרחב לעשות, וא', יש רמות באותו מרחב שאנחנו יכולים כל הזמן לעשות אותו מעשה בכל מיני רמות, נקודה אחת. נקודה שנייה, שאנחנו יכולים לבחור איזשהו מרחב שאנחנו עובדים בו, ולדעת שהוא מהדהד למרחבים האחרים, לא רק בתוכנו, אלא גם במרחב שלנו. עד כדי כך שכאומה אנחנו יכולים להוריד גשם או לא להוריד גשם. ברמה הזאת. ממש כך. והטבע יתנהג, יאיר, יפרח, יגיב אלינו. הכי פשוט שיש. יגיב אלינו. עכשיו, קשה לכם להתחיל רחוק? תתחילו קרוב. תראו איך התייחסות מכובדת לגוף, הוא יגיב אליה. איך התייחסות מכובדת לנשמה, היא תגיב אליה. איך התייחסו, איך כל תנועה שתעשו באיזשהו מרחב, תהיה התחלה של תנועה, של תגובה. תכבדו מקום מסוים, אתם תקבלו, תנו לו איזשהו יחס מסוים, הוא ישיב אליכם אותו. תייצרו איזשהו תנועה בחדר, חבל על הזמן, זה תנועה ש... וכל דבר שתלחצו, מה שיקרה זה יניע תנועה שהיא תשיב אליכם ותזמין אתכם לעוד תנועה. מדהים, ממש ככה זה עובד. כל... לכן לא צריך להיות באיזשהו וואו, כבד, שום דבר לא כבד. המערכת היא מאוד משותפת. מאוד משותפת. אתה רוצה להניע איזושהי תנועה? אין לך כוח להניע אותה? אתה חושש? אתה יודע מה אתה יכול לעשות? נאמר, אין לך כוח אפילו לעשות צעד. אתה יודע מה אתה יכול לעשות? איך? אפשר במקום אחר, ואפשר, אתן לכם דוגמה. אתה רוצה לצורך העניין, אתה יודע שאתה חייב עכשיו ל... לא יודע, תנו לי דוגמה שאתה רוצה, שאדם רוצה להשתפר. לקום לתפילה בזמן. אז זו דוגמה קשה דווקא. אבל אני הייתי ממליץ בכל זאת לנסות. תראה אם אתה יכול לישון ליד מישהו בחדר שקם בזמן. יכול להיות זה לא ישפיע מיד. לא ישפיע, אבל זה ישפיע. איך זה ישפיע? מה זה קשור? אלא אם כן זה מוציא אותך מדעתך. שזה כבר בעייתי. כלומר, אם אתה מתקרב למישהו שהפעילות שלו היא גדולה עליך כאילו, היא מלחיצה אותך, אז זה יכול לפעול הפוך. כי אז אתה נכנס לאיזשהו מצוקה. תשמע, פה כולם קמים, כולם לומדים, אני דפוק לגמרי. אבל אם אתה לא שם, אתה לא. אתה בסדר, אתה רצית לרוץ כל יום, ואתה אין לך כוח לרוץ. אז כבר איזה חברות בלימוד אפילו, אם יש בחור שרץ, האנרגיות שלו יעברו אליך זה עניין של זמן. בצורה טבעית, כבר עם מישהו שקם לתפילה, אתה לא צריך לדבר איתו, אתה לא צריך לשכנע אותו, רק תעשה איתו איזשהו, משהו בו שהוא יותר מסגרתי, או יש לו כוח, או יש לו אנרגיה, עוד פעם, אם זה לא מלחיץ אותך, זה ישפיע על אחד וחלק. חד וחלק. לכן, ואתה עושה את זה לכבוד זה, אתה עושה את התנועה הזאת לכבוד זה.
שהיא לא תהיה תנועה ש... תגיד, שמה, אני לא מצליח לנו, אני שמתי את עצמי, ליד מי. ותהיה עם סבלנות. תהיה עם סבלנות. תראו, זה פלא. ועוד אין סוף דוגמאות. בעזרת השם שנזכה, לדעת שאנחנו עולם שלם, ושנזכה, שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו את התנועות הנכונות והמדויקות, אם בחוקותיי, ללכת בחוקות שהקדוש ברוך הוא מכוון אותנו, ולראות בעין בעין איך כל המציאות הולכת ונעה בכיוון, בעזרת השם. ברכה, כל טוב.